חרטט אותי. אני משש פה, ארי, אתה יודע את זה, אל תגיד לי מלא. זה חרטה. עזוב, מה אתה? תגיד לי, מה אתה מתרגש? ארי, מה באתם לנגן לז'קי? לא. דמיטרי. דמיטרי? הוא אבא שלכם? מי זה אבא שלה? דימה. דימה. אז מה, רגע, מה יש להם לעשות למעלה? פתאום יהיה מבצע. צלם שנותנים להיכנס להם. כן, זה הבת של דימה. רגע, בגלל שאתם הבנות כן, אתן יכולות להיכנס? הנה. יש מקום לבנות של דימה. יש מקום. מה קורה? מה קורה? אמרתם לי שבע, נכון אחי? הם שקרנים. יש את זה בווידאו. רגע, אבל הם לא רשומים בעצמם. גם אם אין מקום, אני פה ממתין מסוס. הם לא יבוא, תעזוב, חבל, זה מת. זה מת. לא. אתה מתרגש יש דרכים איזה אחרות. מתרגש, ככה למה רגוע. אני מתרגש? אני משש פה, הלך לי 30 שקל על קפה. עוזי! על גברת.